שלום, אנחנו בפרשת חיי שרה. אתמול הזדמן לי, הייתי בבית אבות סיעודי, וראיתי שם אנשים מאוד מאוד בודדים וקשים. אני חושב שהפרשה שלנו היום מלמד אותנו ערך מאוד מאוד גדול. הפרשה בעצם יש לה שני נושאים עיקריים. נושא אחד זה מוות, שרה נפטרת, אברהם נפטר, קבורת שרה. והנושא השני זה הצלה ממוות, וזה חסד. כל הסיפור של מציאת אישה ליצחק. ככה חז"ל הם שואלים ואומרים, מה צריך את הפירוט הכל כך ארוך הזה? יש ממש ממש עשרות פסוקים שמתארים את העבד ואת השיחה שלו, וחז"ל קובעים משפט מאוד מאוד יפה, שאומר, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. אני חושב שהעומק של המשפט הזה בא להגיד לנו שהעבד קלט משהו מאוד מאוד חשוב שהתורה של הבנים לא מצליחה לקלוט. התורה של הבנים, התורה שלנו, עוסקת בהלכות, בעניינים מעשיים, בללמד אותנו איך לחיות את החיים שלנו. אבל הכניסה לבית אברהם, אומר העבד, היא על ידי חסד. חסד, העניין המרכזי שלו, שהוא לא קצוב. אין לו הגדרות ברורות. הרמב"ם אומר את זה באוריה נבוכים, חסד עניינו הפלגה גדולה. בעצם החסד הוא משהו שהוא בלי גבולות, לכן גם בפרשה שלנו זה מאוד מאוד חזק האלמנט של המים, שאיבה של המים, כי המים הם גם כן בלי גבולות, ולכן המים הם המייצג של החסד. ובאמת קשה לצוות על חסד, כי חסד זה משהו שאמור לבוא מבפנים, להבדיל אולי מצדקה, שצדקה היא בממון, צדקה היא בדברים יותר מעשיים וברורים. אז החסד שמצפים מאיתנו הוא חסד שהוא במקומות אחרים לגמרי. והעבד אומר לנו בעצם, לכל אחד ואחד מאיתנו, זה שאברהם היה מכניס אורחים גדול, וזה שהוא היה איש חסד, כולנו יודעים. אבל זה לא רק אברהם, זה לא איזה דמות אחת של אברהם, אלא ככה אנחנו נכנסים לבית אברהם, עד כדי כך שהגמרא ביבמות אומרת שככה מזהים יהודי. רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. יהודי צריך להיות גומל חסדים, במובן הפנימי והעמוק של זה. הפעם תלמידים שלי מכירים את זה, אני חושב שלקחתי על עצמי אתגר של לעשות מעשה חסד כל יום. אז לא כל כך הצלחתי, אבל טיפה השתפרתי בזה. החסד אומר שאני רואה אדם רעב, אז אני דואג לו, אני כואב את זה. אני רואה אדם צמא, עומד בכניסה לעיר, אני הולך ודואג לו לשתייה. אני רואה גמלים עייפים מדרך ארוכה, אז אני רץ למעיין ושואב להם מים. זו הכניסה לבית אברהם, זו הכניסה לעם היהודי. אולי במובן שביהדות ארצות הברית מדברים על תיקון עולם, אז זה מתחיל מהמקום הזה, מהמקום הפשוט הזה של לפקוח את העיניים ולעשות חסד, אבל החסד צריך להיות בגופו. החסד צריך להיות לא כמו שהיום נותנים צדקה שזה מעולה, אלא ממש ממש לעשות חסד בגופו. ככה אולי שני סיפורים קטנים שמבטאים את זה בצורה יפה. הבן שלי שככה בצבא, במילואים, אמר לי שפגשו קבוצה של נשים שעשו מנגל, ואחת הנשים אמרה, אני לא יכולה עכשיו לעבור שבוע בלי שאני עושה מנגל לחיילים. ומי שמכיר, ארגון של בריאות הנפש, שארגונים, קואליציה דתיים לבריאות הנפש, שפשוט עושים המון המון חסד בהגעה לבתי חולים לבריאות הנפש. תעשו חסד, תפקחו את העיניים, תחליטו מה אתם עושים בשבוע הקרוב, איזה טוב אתם עושים בגופכם ממש, בעצמכם, כך נכנסים לבית אברהם. שבת שלום.